ጤና ይስጥልኝ እንደምን ዋላችሁ ውድ አዳማጮቼ ለኔ ፕሮግራም ለምትከታተሉ ሁሉ ለወደፊትም ለመከታተል እቅድ ያዛችሁ በጣም ከንግግር በፊት በጣም አመሰግናለሁ። ከሞላ ጎደል የጀመርኩትን ዋና ዓላማና እንዴት እንደሆነ እነዚህ የመጀመሪያው የትምህርት ፕሮግራም ሂደቱን ለማሳየት ሞክራለሁ። ይሄ ሊያነሳሳይ የቻለው ዋናው ሁኔታ እንደምታውቁት እያንዳንዳችን በቤተሰባችን ልክ እንደዚህ ያለ ጨለማ በመከከል ሆኖ እስካሁን ድረስ ብዙ ልጆች ከትላልቅ ወላጆች ጋራ የመነጋገር ችሎታቸው የረመነመነ ሆኖ የማይግባባሉ እና ይሄንም አሽከንተረን ጥለን አዲስ የመማር ሂደት በጀመርኩት መሰረት አማርኛ የማውቁ ልጆች አውቀው በደንብ አድርገው ያለምንም ፍርሃት እንዲነጋገሩ ነው እና የመጀመሪያው ፊደላችን ይሄን ይመስላል በ ቡ ቢ ባ ቤ ብ ቦ እንደገና አብረን እንበል በ ቡ ቢ ባ ቤ ብ ቦ እንደገና በ ቡ ቢ ባ ቤ ብ ቦ ሰ ሱ ሲ ሳ ሴ ስ ሶ ሰ ሱ ሲ ሳ ሴ ስ ሶ ሸ ሹ ሺ ሻ ሼ ሺ ሾ ሸ ሹ ሺ ሻ ሼ ሺ ሾ አ ኡ ኢ አ ኤ እ ኦ አ ኡ ኢ አ ኤ እ ኦ ለ ሉ ሊ ላ ሌ ል ሎ ለ ሉ ሊ ላ ሌ ል ሎ ለ ሉ ሊ ላ ሌ ል ሎ የዛሬያችን የምንማረው ፕሮግራም በዚህ ያበቃል። እንግዲህ ስለ ፕሮግራም በተከታተላችሁ ያለምንም ማቋረጥ ስለተመለከታችሁ አሁንም ደጋግሜ ከልብ አመሰግናለሁ። הצופים יקרים שלי, אני מאוד מעריך את זה על זה שאתם מתמידים מלצפות. היום אנחנו התחלנו ללמד את האותיות הראשונות למעשה. ראשית כל אני הראיתי את זה בהתחלה, שהתחלתי לספור את האותיות המהרית. השלחתי משהו שהיה חסם בין שני אנשים שאינם מדברים את אותה שפה. לאחר שהשלחנו את החושך שחסם בין הילדים שנולדו פה והילדים שעלו כצעירים בין הורים מבוגרים, סבתות שהם לא יכולים לדבר עם הנכדים, גם כאלה שיש להם נינים, וזה באמת מאוד הרגשתי על עומק ליבי כיצד לפתור את הדברים האלה, ולכן חשבתי אולי בדרך זה אפשר לחבר או ליצור את הקשר הזה שהתנתק בין אותה משפחה בעצם שאין כל כך מרחק בין נכדים להורים, זה הכי קרובים. ולכן אני מאוד מקווה בחלון הזאת שהתאפשר לי לעשות את זה, שאתם עושים את המאמץ ותנצלו את זה, ואז בבוא הזמן גם שנוכל לחבר מילים ואחר כך גם לבנות משפט, לנהל דיאלוג וככה לנסות ההורים יקרים. קודם כל, שאתם תנסו עם הילדים שלכם, זה תהיה את האפשרות
לנהל כל ערב ביחד עם הילדים שלכם, גם ההזדמנות לשבת ולדבר ולא לפספס את הזמן, לפחות פעם בשבוע לשבת לעשות את הדברים האלה, ככה ביחד אנחנו נצליח, נשנה את המצב הקיים. תודה על הצפייה, להתראות בפעם הבאה.